אוקיי. שלום לחבר הכנסת דודי אמסלם. שלום טובים לך, יעקב אל המאזינים. וגם דני זקן פה איתנו. מה שלום חד? דני, הלאה. ירושלמי, ככה, ירושלמי. הקורדים של ירושלים, הלו. תגיד, חבר הכנסת אמסלם, נחת קצת, ראיתי תמונות שלך בטוויטר, אתה יודע, הופעה לא פורמלית, סנדלים וזה, נחת? דווקא מתאים לו. כן. אנחנו ברוך השם, אנחנו טוב. ועכשיו חזרנו ארצה והכל מתחילים לעבוד. למה? עבדת קשה כדי להיבחר? באיזה מקום נבחרת? שלישי? רביעי? עבדת קשה? לא היה נראה לי שעבדת קשה. כן, עבדנו קשה, כן, עבדנו קשה. סוג של דבר, זה היה הפתעה, היה נראה שאתה עלה למעלה, כי מאוד בלטת בשנה האחרונה, אבל מקום רביעי, very nice. אין לי מושג על הבסיס מה אתה אומר את זה, אני חש את הליכוד כבר הרבה מאוד זמן, אני נולדתי בתוך הליכוד, אני חבר ליכוד כבר למעלה מ-40 שנה, אבל בסוף זה לא... הרעיון הוא בסופו של דבר בבחירה שלי, זה לא דודי אמסלם האיש, זה פחות פשוט. אנחנו בעצם... אז זהו, זו השאלה, האם הדברים שדודי אמסלם... האם הדברים שחבר הכנסת אמסלם, תן לי רק לשאול את השאלה כדי שאתה תדייק, האם דברים שחבר הכנסת אמסלם אמר בשנה האחרונה, הם בעצם הביטוי של השפה הליכודית, שהשפה הליכודית רוצה שהליכוד ידבר במערכת הבחירות הזו וגם בתוצאות הבחירות? עזוב, יעקב, אתה יודע, כל קשקושים של שמודנים שמדברים על סגנון בכל העזוב. לא סגנון, אני מדבר איתך על המהות. אני מדבר על המהות. עכשיו אני בא למהות. אני בא למהות, אני כבר מדבר על זה דרך אגב למעלה מחמש שנים. בסופו של עניין, אנחנו נבחרנו, אני, הבעת האמון של הציבור, בוודאי ליכודי, והציבור הכללי, דרך אגב, גם שאני מסתובב בחוץ, היא ברעיונות שאני מביע במובן זה, שאם אנחנו צריכים וחייבים לעשות רפורמות מרחיקות לכת במערכת המשפט, זו מילה כזאת, כי את יודע, מחובכת, אבל אם תרצה אני אכנס לפרטים, ובוודאי, רק שנייה, ובוודאי ובוודאי בחיזוק הזהות היהודית, שזה גם קשור לאותו נושא. ולכן, דרך אגב, ולא, לנו אין מה לחזור לשלטון. צריך להבין את זה, וזה לא אומר דוד אמסלם. זה אומרים 75% מהיהודים במדינת ישראל שיש להם ניצוץ יהודי. אנחנו נמצאים בפי תהום היום. מדינת ישראל נמצאת בסכנה קיומית אמיתית, אנשים צריכים להבין את זה. אנחנו לא הולכים למערכת בחירות כדי לצייר תפקיד למישהו או ג'וב. אנחנו הולכים להציל את מדינת היהודים, ועכשיו מערכת הבחירות לנושא אחד ואחד בלבד, אחד. מי שרוצה מדינה, אין דבר כזה ימין, רח או מרכז, זה בלוף של שמאלנים. מי שרוצה מדינה של יהודים שיצביעו עבור הימין, למי שהוא רוצה בימין, מי שלא רוצה מדינה של יהודים... מי שמצביע לבני גנץ וליאיר לפיד רוצה מדינה, איזה מדינה? בוודאי, הוא רוצה מדינה של כל אזרחיה שהערכים היהודים יחושלו בה, בגלל שתבין טוב, מי שמחסל, מי שקבע שמכניסים חמץ בפסח, זה לא דוד אמסלם, זה לא בעל גנץ, זה שופט משקפיים בבית המשפט העליון. צריך להבין, מי שחותר לברית הזוגיות זה לא אני, מי שרוצה לחסל את הכשרות זה לא אני אמסלם דוד, צריך להבין. אז הדגל שלך זה דת ומדינה? זה הדגל העיקרי שאתה חושב שיביא? לא, זה לא דת ומדינה, אנחנו לא אנשים דתיים, זה האם יש לנו בכלל, האם אנחנו יהודים כן או לא, צריך להבין, אנחנו לא מפלגה של דתיים, יש לנו בעיקר מסורתיים, אנשים שאכפת להם הולכים נוסעים בשבת, אבל חלקם, אבל הולכים לעשות קידוש, אחרי זה חשוב להם יום כיפור, בוודאי לא לחסב את כל הערכים היהודים. אבל איך אתה מקשר את זה לבית המשפט כשמצביעים לבני גנץ או לגדעון סער או לפיד? גלגל השיניים המרכזי שמניע את כל הדברים האלה בעשור האחרון זה בית המשפט העליון. צריך להבין, כפי שאמרתי, חמץ בבתי החולים זה החלטה לא של אמסלם דוד ולא של גנץ. זה שופט שגץ מגן עליו, על תפיסות העולם שלו. הם בעצם רוצים, הם אולטרה-ליברליים, פרוגרסיביים, אנחנו כבר לא פרימיטיביים. אז הבחירות אנחנו... הם בין הפרקליטות בית משפט עליון לבין הימין הלאומי ממלכתי? בוודאי, זה מי שאפשר להגדיר? הסיפור של הממלכתיות עם בצד זה גם בדיחה, אין לי מושג מה זה ממלכתי, עד היום חשבתי ממלכתי זה הממלכה, זה מתחיל בראש הממשלה, שזה נתניהו רומצים אותו ואין ממלכה, היום הממלכה זה אחד אחרי זה פקיד, תבין, הוא קורא לעצמו הממלכה, שומר הסף, ממלכה, גם ממציאים כל מיני מושגים שלא היו מעולם, תבין, שומרי הסף, השומרי הסף הראשונים ששמעתי עליהם זה בקטן ותרש. הם זה ממול להרוג את המלך, לא? נכון, לכן אני מסביר. צריך להבין, מה שקורה כאן היום במדינת ישראל, ועל זה מערכת הבחירות,
אתה יודע, אני הייתי, אני חבר בשדולה של החינוך בכנסת. אתה יודע, אתה לא תאמין, עשינו לפני 5 חודשים דיון. אתה יודע, היום באו הורים לא דתיים, התחננו, חבר'ה, עוקנים כבר אפילו, אתה יודע מה, בגני הילדים כבר היום אין אמא של שבת, אבא של שבת, אין ערכי המשפחה כבר היום, עשו לדבר עליהם, תבין, הם הולכים לפרק את כל החברה. צריך להבין מה קורה פה. אנחנו בעצם, מה שקרה כאן, אנחנו בעצם עוצמים את העיניים ולא מבינים שמדינת ישראל נמצאת על פי תהום, מחר הילדים שלנו לא יודעים כבר מה זה יעדות. ועדיין בסקרים אתם לא יושבים, חבר הכנסת אמסלם, מה שנקרא עם ניצחון מוחץ, זאת אומרת... לכן אני אומר, יש היום בערך כרבע מהאוכלוסייה היהודית לדעתי עם שמאלנים, התחברו לעוד 25% ערבים, ושני אלה ביחד יש להם עניין לחסל את המדינה היהודית במובן היהודי שלה. דרך אגב, אם אנחנו לא נהיה פה יהודים, אין טעם למדינת היהודים, זה ברוך לך. למדינת ישראל, הרי אם אנחנו לא מדינה של יהודים, אז מה יש לנו לעשות כאן? דרך אגב, יותר מזה, הערבים צורקים בתאה שלהם. אבל מה, אתה אומר שאין מקום לאנשים שחושבים אחרת מהדרך שלך? הרי בסוף יש לנו גם צבא, ויש לנו את הממלכה להגן עליה. הממלכה היא של כולנו. אז אני רוצה להסביר יעקב, הממלכה הזאת, כולנו באנו מכל קצוות דבל לכאן, ההורים שלנו, כדי להקים מדינה של יהודים. דרך אגב, אם זה לא היסוד, למה הם באו? וגם הערבים צודקים, הם גירשו פה גם ערבים. אין שאלה כזאת בכלל. השמאל הרי גירש אותם, לא, אנחנו לא היינו בשלטון. אלא מאי, אם אנחנו לא, חייל היום מגן בעזה, אם הוא לא מבין שהוא מגן על מדינת ישראל כמדינה יהודית, יודע מי זה דוד המלך? יודע, אתה יודע מה? ראש הממשלה דיום לא יודע מה זה הכותל, הוא חושב שזה הפיר של בית המקדש. תמיד הוא אפילו לא מבין שזה החומה החיתונית שתמכה את הר הבית, תמיד. תמיד לאן הגענו. תראה אפילו השמאל את מי הוא שולח, את האתד, את הכותל הזה בראשו, הרי בן אדם לא גם עם 12 שנות לימוד. בן אדם שלא שירת בצהל באופן מעשי, תראה, לא אכפת להם מכלום. העיקר לא נתניהו. לכן אני אומר, המאבק היום, באמת אני אומר, אני ממקד אותו בנקודה אחת. אם מי שרוצה מדינה יהודית, שיצביע עבור הימין. על כל מפלגה, רוצה ליכוד אחלה, אני מעדיף ליכוד, רוצה סמוריץ' שריץ' סבר, רוצה, הכל בסדר. אבל מי שלא רוצה מדינה יהודית, שיצביע לגנץ, שיצביע ללפיד וכו'. מילה על העניין הזה של סמוריץ' בן גביר, התובנה שלך בעניין. ברור. עוד משפט אחד. ברור לך לחלוטין שהם חוברים בסוף. עם אחמד טיבי וכל מה שנקרא כל המשפחות האחריות. זה אומר שהממלכתיות שלהם, כשאתה אומר שזה חיבור של טיבי, שהממלכתיות שלהם מתרכזת סביב 45-50 מנדטים. זה בעצם מה שאתה אומר. יעקב, אין ממלכתיות. רוב היהודים במדינת ישראל, הם לא מצביעים לשמאל. הם רוצים במדינה יהודית. מה עשו? לפיד. ופעם ראשונה, דרך אגב, מה זה ההיסטוריה של קום המדינה? וגם, הם בעצם חצו את הקווים. הלכו עם מפלגה ערבית אסלאמיסטית, ובזה הרגע, תבין פה, הם הפכו את היהודים עוד מעט למיעוט פה, בוודאי אלה שדואגים למדינה היהודית, תבין מה קרה פה. ולכן הם שברו את המשוואה, כל זה שנאת נתניהו והתיק האישי שלהם, הם מדברים איתי. תגיד, אתה מרגיש כוחות אופל, חבר הכנסת אמסלם? כי הממלכה קוראת לך כוחות אופל. ראש הממלכה, ראש המערכת הממלכתית, יאיר לפיד, קורא לך כוחות אופל, אני שואל, נכים מהארי, כוח אופל. יעקב, אתה מבין לבד שמדובר בבוק גרם הארי. בן אדם, כפי שאמרתי, לא תכנס ב-12 שנות לימוד. בן אדם שלא שירת בצהל, אני לא יודע אם הוא עושה יום מילואים. הבן אדם הזה, הנהנתן הזה, היה לו זמן להיות בתל אביב, לשבת בפאבים, לתת עם בחורות, לעשן סיגריות וסיגרים, לנגן ברחוב, אבל לשרת בצהל. אבל הוא ראש ממשלה. תראה, בסופו של יום הוא ראש ממשלה. נכון להיום, הוא ראש הממשלה. הוא ראש הממלכה, מעליו יש סמל המדינה. הוא יכול לתת מחר 860 קילומטר בהסכם עם לבנון. הוא באבחה אחת יוצא למלחמה בשחר העולה שסיכנה את מדינת ישראל. הוא סמל המדינה מתחת לראשו. תראה, זה הטרגדיה. הרי בהיסטוריה קרו דברים כאלה. אתה יודע, לפעמים יש איזו שגיאה או משהו שהוא פשוט מדהים בהתרחשות האירועים. הרי מה קרה פה? חברו להם כל מיני פירורים כדי בעצם... העיקר לא לבחור בנתניהו, בשנאה. איך אגב, מעולם, עניין המדינה, טובת המדינה מעולם לא עניינה אותם. הם התחברו רק משנאה. חילקו ביניהם את השלל, רק שנייה, חילקו ביניהם את השלל, כאילו מדובר באיזה בסטה בשוק מחנה יהודה.
מדינת ישראל מעונן לא עניינה אותה וגם לא מעניין ספר. כשאני שומע את גנץ, אתה יודע, אני מתחלחל, רק אתמול הוא אמר שהוא רוצה בכלל ומוכן ללכת להסכם עם פלסטיני ולחלק את ירושלים, אין לו בעיה עם זה. תבין הבן אדם הבינוני במטה. אבל תן לי לנתח לך משהו, תראה, אני עוד פעם שם משהו על השולחן, תקשיב לו טוב ובוא ננתח אותו בהמשך. אני עוקב ואני גם מרגיש שאני באיזה סוג של ידידות מקצועית, כן, עם יוחנן פלסנר, יושב ראש המכון הישראלי דמוקרטיה, אני עוקב אחרי הדברים שלו. לפי התוכנית שלו, שאני עד כמה שיודע, גנץ וגדעון סער מאמצים אותה, בעיקר גדעון סער, הם אומרים אפשר להקים ממשלה של 61 עם הערבים, לשחרר את הערבים ולהיות מה שנקרא שלטון עם 50 מנדטים. זה לפי ההצעה של המכון הישראלי לדמוקרטיה. אני מציע לך לקרוא אותה. וכשאני אומר אני מציע לקרוא אותה, כי זאת התוכנית שמערכות החוק הישראליות שעליהן אתה מדבר, הולכות לקרוא. מי שרוצה, תקראו את המכון הישראלי לדמוקרטיה. זו הפרשנות שלי להצעה האחרונה שלהם. תקשיב טוב, 61 עם ערבים, מוציאים את הערבים, נשארים עם 50, ועם 50 אפשר לשלוט. אני לא מצליח להבין את המתמטיקה. קודם כל, המכון הישראלי דמוקרטיה זה עמותה שמאלנית שממומנת על ידי גורמים אירופאים וכל מיני יהודים שבעצם, חלקם בעצם באופן מעשי, כפי שאמרתי, רוצים לחסל את היהדות במדינת ישראל. זה עונה למה שאמרתי קודם. מחריבייך ומארצייך ממך יצאו זה מזה. עכשיו בוא נבוא לעניין. תראה, הם הרסו בכלל את הדמוקרטיה במדינת ישראל. הרי לנו יש משטר פרלמנטרי. משטר פרלמנטרי מה אומר? בסופו של דבר יש גוש שהמפלגה המובילה בו היא מבלקת האם וסביבה יש לוויינים קטנים. תראה מה קרה פה. מתוך סינה הם הפכו את כל היוצרות. עכשיו הם בכלל מנצרים מוסחה שהערבים יבואו איתם ויפרשו. דרך אגב, למה יפרשו? בשיטתם, אם כבר יבואו איתם, למה יפרשו? ואם יפרשו, הרי יקבלו משהו, למה שיתמכו בהם? הרי תראה את הבלוף את השטויות האלה. הרי ברור לחלוטין, למה שאחמד טיבי יצביע איתם? נניח יפרוש. למה שיפרוש? שנאת נתניהו. יושב ראש המודיעין המסכל הפלסטיני, יושב עם מזל פרג, כן. עם אחמד טיבי ואיימן עודה ואבו שחאדה ואומר להם תעשו הסכם עם המערכת הפוליטית הישראלית שנגד נתניהו, לא משנה מי, העיקר נגד נתניהו. דרך אגב, ראיתי אתמול את מג'אדלה בערוץ 12, הייתי מציע לו לא להופיע כמו שהופיע אתמול, אבל זה בקשר לעניין הזה. אבל הנה, יש שם מעורבות של הפלסטינים בהסכם, בפוליטיקה. בכלל הייתי מציע ללפיד וגנץ לנהל מסע ומתן לדבר כמעט עם הממשלה עם אבו מאזן, זה נראה לי יותר סביר, או עם הנשיא המצרי. תראה לאן הגענו, תבין בשאלה שלך לאן הגענו. זה פשוט מדהים אותי, אני תובט את עצמי לעני שזה אמיתי בכלל ברעיון. אבל עכשיו תבין טוב, אני שואל שאלה אחרת. בוא נניח שאחמד טיבי, הרי גם אחמד טיבי עכשיו לא רצה את נתניהו. מדוע הוא תמך בהפלת הממשלה? הרי אין אצלם חינה. זה נגד רם, זה בגלל שרם קיבלה, זה אנחנו יודעים, בגלל שרם קיבלה את כל התקציבים. שנייה, מנסור עבאס הרי לא בא בחינם, אחי. הוא בא ב-50 מיליארד שקל, וגם אם היום הוא היה ועדיין איתה ממשלה, לא היה מסתע בעזה, אתה ברור לך לחלוטין שהם דואגים לאינטרסים של הערבים והפלסטינים, בראשון הראשונה, לא של היהודים. לכן מדובר פה בממשלה שהיא ממשלה אנטי-ציונית, ככה אני רואה אותה, אנטי-יהודי, באופן מעשי, בגלל שתמיד השולי הוא קובע לך את הקו, וזה שאתה תלוי בו, הוא מכונת ההנשמה שלך. לכן תבין על מה הם בונים, גאס, על הקרמת קלע בצהל, תבין על מי הוא בונה, על אחמד טיבי. תבין על מי הוא בונה, על מנסור עבאס. תבין, הבן אדם הזה... תגיד, חבר הכנסת אמסלם, לפי הדברים שלך אתה מכוון להיות יושב ראש הכנסת או שר משפטים אם תיבחר? קודם כל, אני מכוון להיות שר משפטים בגלל שאני רוצה לעשות רפורמה. בלי זה אין לנו מדינה, צריך להבין. ואם אתה רוצה לדעת מה זה הרפורמה, אז אני מציע לכם להיכנס לאתר הכנסת. אתה מכוון להיות שר המשפטים? חשבתי שר הדתות אחרי הדברים שאמרת קודם. לא, דרך אגב, מה זה קשור לשר הדתות? בוא תגיד לי אתה. לא, אתה אומר שר המשפטים יותר מאשר יושב ראש הכנסת. אני רוצה לעשות העשייה, מה שמעניין אותי לעשות העסק. אני חושב שכל הדברים האלה, צריך להבין, התפתחו בתקופה שלנו, לא התפתחו בשנה האחרונה. בשנה האחרונה רק הם הועצו, וגם אנחנו... תגיד, אסתר חיות תביא לך כוס ערק בפגישה הראשונה? עזוב, יעקב, זה קצת יותר... לא, אני אומר, אני... ת,
תראה, אם אתה שר משפטים, אתה צריך לעבוד עם, עם אסתר חיות. אני לא אמרתי את זה בציניות, אני אומר את זה בצורה כדי לחדד את הצבע. קודם כל צריך להבין, כשאני, בעזרת השם, שאני מונה לשר המשפטים, הם יעבדו איתי, לא אני איתם, הם יעבדו איתנו, ככה זה עובד. המבחרת, ולכן, מי שבעצם נבחר את הציבור, אני מייצג את הציבור. איך אמרתי פעם בכנסת? כשאתם מדברים עם דוד אמסלם, תסתובבו אחורה, תראו מיליון וחצי איש באצטדיון. אז לכן, אני אומר, בסופו של דבר, הדרג, הנבחר, הציבור בעצם קובע את הכללים שהוא רוצה שיתנהלו אותו. והוא עכשיו בוחר את משחר, אבל אנחנו עושים עכשיו את הבחירות. אמרת לבנימין נתניהו שזה התפקיד שאליו אתה מכוון? אני עכשיו מדבר, הוא שומע, אני מניח. ואם לא, אני מניח. שומע בטוח. שומע בטוח, ואם לא, ישמיעו לו. כן, ישמיעו לו כבר. כן, בוודאי. דרך אגב, אני בא משם מתוך רצון לשנות. אם יש מישהו אחר שיודע ורוצה לעשות את זה, היה לנו את זה גם. אבל אני רואה את זה כתפקיד עם סיכון, בגלל שכל ראשי, כל מסרי המשפטים שניסו לשנות המערכת, הם מצאו את עצמם. שאלה. ומיד, שאלה, משה סעדה, את הדברים של משה סעדה, אדוני שר המשפטים המיועד, דודי אמסלם, שמעת? תקשיב טוב, בוא נספר לך, יעקב, סקוק. אני דיברתי על זה בכנסת לפני שנה. סיפרתי את כל הסיפור. מדוע? בגלל שפגשתי את אחד האנשים הבכירים במערכת, סיפר לי את הכל. אני שולח אותך עכשיו, הכל זה את חדר מוקלט, אף אחד לא שמע את זה. הפניתי את זה למנדלבלוף, הפניתי את זה לכל העולם ואשתו, לתקשורת, זה הבאך. אני מעמתי... איפה אמרת את זה? בנאום בכנסת? ב-20 דקות דיברתי על כל מה שקרה נאומל קירן, ומה שקרה, מה מנדלבליט קיבל, מה שי ניצן קיבל, ומה אלשך, בכל הנושא הזה של השוט שקרה כאן. זה בעצם התנהלות של ארגון קשיעה, מה שקרה פה. ודיברתי את זה, אבל כשאמסלם דוד מדבר, זה שטויות. כשבא עכשיו... הוא מדבר עם הידיים. לא, כשבא סעד עכשיו ובא ומספר, אני שמעתי כגוף ראשון, זה מקבל תפנית. בוודאי, משה סעד, אני אומר לך, צודק בכל מה שהוא אומר, זה איש ישר בהגוד. אחד הביא לו רשת מחש עד, הרי את העיל בכלל לא מבינה דבר וחצי דבר, הביא אותה... כן, בר מנחם. למה? בגלל שאלשך החליט שהוא מחסל את מחש, לא בא לו טוב בעין, אתה מבין? משה סעד, זה היה בן אדם, דרך אגב, מרקוס ברא הוא כזה, אתה יודע, הוא איש אלים. אבל אתה יודע, הוא היה במערכת, אם הוא היה מקבל את התפקיד, יכול להיות שהוא לא היה יוצא החוצה. אבל זה בסדר, זה דברים שקורים. קודם כל, אנחנו, זה רק אומר, דרך אגב, זה לא קורה, בגלל מה שקרה, הדברים יצאו, זה לא אומר... הדברים האלה קוראים במערכת כל הזמן, זה לצערי הרב, בגלל זה תסתכל. אני מקווה שתגובתו של ראש הממשלה לשעבר, ואולי לעתיד בנימין נתניהו, על הקריאה שלך למנות את עצמך לשר המשפטים, בוא תבוא עוד בזמן התוכנית. בהצלחה, חבר הכנסת דודי אמסלם. תודה רבה, חברים. תודה רבה. לפני שנצא לפרסומת, משפט אחד, הסתכלתי על ההסכם שבין אייזנקוט לבין סער וגנץ, וכתוב שם לעשות רפורמה במערכת המשפט. גם גדעון סער יצא על זה לפני הבחירות, ואנחנו פה בערוץ 14. אז אם זה כתוב במצע של הליכוד הזה בעייתי, ואם זה כתוב שם, אז זה לא בעייתי? זה אתה שואל, אבל אני רק אקח אותך שאהרון ברק פרסם אצלנו גילה צביק בערוץ 14, פנה לגדעון סער שהוא רצה לפצל את תפקיד היועץ המשפטי לממשלה, ואמר לו במילים אחרות, אני אקרא אותך. אני אהרון ברק, שאומרים שאני לא במשחק, ואני לא זוכר, ואני כזה, אני אקרא אותך, ויש גם הקלטות, גילה צביק הביא את זה אצלנו בערוץ 14, וגדעון סער התקפל. בוא נראה מה יקרה. היד שמנענת את ההריסה, אולי זה אהרון ברק, אולי. אנחנו רוצים לפרק.